שלום לכולם, יש עוד כמה מצטרפים. בעקבות המצב שפקד אותנו, אנחנו עושים את המפגש הזה במטרה באמת להביא תובנות וכלים להיכנס לפרופורציות, ואנחנו נתחיל גם בעולם המחשבה והאמונה. ולמה זה חשוב? כי אי אפשר לקפוץ ישר לכלים. אם נקפוץ ישר לכלים, תמיד המחשבה והאמונה תחזור ולא נגמור עם זה. ולפעמים האמונה והמחשבה לא נותנות לנו להרפות ולהירגע. כי אם אני חושב שהולך לקרות משהו רע, כן, אז אני לא ארפה באמת. אני אפחד שאני מטמין את הראש באדמה. אז בשביל לאפשר לנו להרפות, אנחנו צריכים לעבוד עם כל הרבדים. אנחנו נעבוד מהמחשבה, דרך הדיבור, עד למעשה. שזה כל האדם, נכון? מחשבה, דיבור ומעשה. ואת כל זה אנחנו צריכים. אנחנו נדבר גם בצורה רציונלית, אבל גם בצורה אמונית, כי אנחנו מלא אמונות, וכדאי שיהיה לנו אמונות נכונות, חיוביות, שמדרבנות אותנו. מה שחשוב גם להבין, ואגב, אני מקווה שאתם שומעים אותי טוב, טל, שומעים אותי טוב? טל, שומעים אותי? כן, שומע. מה שחשוב גם להבין זה שאנחנו רוצים להגיע לביסות רגשי. ביסות זה לא אפתיות. אפתיות זה לא טוב. כן, זה כאילו שתי קצוות של הסקאלה. סטרס או אפתיות. אנחנו רוצים ביסות. אנחנו רוצים כן לפעול, כן לחשוב נכון, כן לקדם עניינים. אבל שהסטרס לא יעלה על גדותיו ויפגע בנו. אז סטרס זה מנגנון טבעי, הוא מנגנון בריא, הוא מנגנון הישרדותי, בלעדיו לא היינו חיים הרבה שנים, כנראה. אבל בניגוד לחיות, אנחנו קצת באיזשהו פיגור. כלומר, חיה היא בסטרס שיש סכנה ממש מוחשית, אז אם קופץ עליה אריה, היא תיגע לסטרס, תברח, ושתפסיק הסכנה, היא גם תירגע. כן, ממש, תבדקו את המדדים של זברה, תראו שהיא נרגעת. אנחנו בני אדם נכנסים לסטרס גם כשהסכנה היא רחוקה, וגם כשהיא נגמרת, המחשבה שלנו יכולה להמשיך ולהציף אותנו בסטרס. עכשיו, הסטרס המטרה שלו בעצם לגרום לנו לעשות פעולות נכונות. אבל ברגע שהוא עולה על גדותיו, הוא כמובן לא עוזר לנו, אלא הוא פוגע בתפקוד שלנו, בחשיבה שלנו, ולכן מה שאנחנו רוצים זה ויסות. אנחנו לא רוצים להיכנס לאפתיות, כי גם זה דבר שמפחיד אנשים להיכנס לאפתיות, אז צריך לדעת את זה, שאנחנו לא נכנסים לאפתיות, אלא רק לויסות. אז מה אנחנו צריכים קודם לדעת? אנחנו צריכים להבין שבאמת המצב הוא קשה, ועם זאת, אנחנו הרבה הרבה יותר חזקים. המצב הכי קשה הוא מאחורינו, שהיינו בהפתעה, היינו בחג, לא היה תיאום בין הגופים השונים, היה בלבול גדול, אז זה מאחורינו. עכשיו שהתגייסנו, שתקשרנו, שאנחנו צריכים להביא את התמונה, זה הולך ומשתפר. מאוד חשוב לדעת שהאירוע הכי קשה הוא כבר מאחורינו. מכאן אנחנו משתלטים על העניינים. לא רק שאנחנו משתלטים, העולם בעדינו, ואנחנו הרבה הרבה יותר חזקים. יותר חזקים, אנחנו יותר מאורגנים, יש לנו יותר כלי נשק, יש לנו צבא יותר גדול, יש לנו יותר ביסוס כלכלי למלחמה, יש לנו יותר גושפנקה מהעולם. וחשוב להבהיר את זה, כי שרואים תקשורת לא מבינים את זה לפעמים, כן? נכנסים לפאניקה, התקשורת מראה לנו רק את הדברים הרעים. אגב, שימו לב במאמר מוסגר, שאצלנו בתקשורת מראים לנו רק כמה פצועים והרוגים יש לנו, אצלהם, מה מראים? רק את הניצחון שלהם. תמיד זה ככה, לא משנה כמה אנחנו ננצח, תמיד אצלנו מראים את המסכנות, ואצלהם תמיד יראו תנועות ניצחון. אז האמת היא שצריך גם את זה וגם את זה. שנינו, שתי הצדים לא מאוזנים, כן? ואנחנו צריכים פשוט לזכור את הדברים הפשוטים, אנחנו הרבה הרבה יותר חזקים. ולהבין שהחלק הכי חמור מאחורינו, ואנחנו נצא מזה, לא רק שנתמודד עם זה, ואנחנו יכולים להתמודד עם זה,
אנחנו יכולים לצאת מזה מחוזקים, הן ברמה אישית והן ברמה הלאומית. אנחנו, יש לנו כוחות להתמודד. לפעמים אחת האמונות היא שפוגעות באדם היא האמונה שהאדם הוא מאוד חלש, שהוא מתפרק מכל דבר. צריך לדעת שאדם הוא לא כל כך חלש, אנשים עברו את השואה לא עלינו, 5 שנים, את הדברים הכי מזוויים, ואחר כך התחתנו, הביאו, גידלו משפחות לתפארת, ועסקים לתפארת. מבחינת האמונה, האדם הוא לא כל כך חלש, הוא יכול להתמודד גם עם דברים קשים, וכאומה אנחנו ודאי יכולים להתמודד, ולא רק להתמודד, אלא אפילו לגדול. כידוע, כל מלחמות ישראל גרמו לנו רק להרחיב, כן, להרחיב את עצמנו בכוח, בשטחים, וגם זה מחולל תהליכים בתוך עם ישראל, ואנחנו בסופו של דבר מאמינים ורואים, שמתבונן עמוק, שהתהליכים האלו הם לטובה. אז יהיה טוב בסופו של דבר, ואנחנו נצא מזה מחוזקים. מבחינה, וזה אגב זה דבר שגם חשוב מאוד להגיד לילדים, לעשות פוס למצב הכי רע שהוא מאחורינו, להגיד זה היה, מעכשיו אנחנו מתאפסים על עצמנו, אנחנו שולטים בעניין, ואנחנו מתחזקים, ואנחנו הולכים גם לנצח אותם בגדול, ולצאת מזה, להתמודד עם זה טוב, אפילו לצאת מחוזקים מזה. מבחינה אמונית, איפה אנחנו נמצאים, מה קורה לנו בדור הזה? אנחנו בדור מאוד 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 מיוחד, אנחנו בדור מאוד מיוחד שהנביאים דיברו עליו המון, אנחנו ממש רואים את זה, אנחנו חיים את זה, את מה שהנביאים דיברו עליו, ואני אראה לכם כמה מקורות שמאוד חשוב לי להראות לכם, לתת פרופורציות והבנה איפה אנחנו נמצאים ולאן פנינו מועדות. אז כבר הארי ניבא, כן, שאחרי 4 גלויות, ואנחנו כבר סיימנו את הגלות האחרונה של הגלות של רומא, לא יהיה יותר גלות, תם עוונך בת ציון, לא אוסיף להגלותך, אומר השם. פקד עלייך בת אדום, גילה כל חטאותייך, כלומר, אחרי שנצא מאדום, מאירופה, לא תהיה יותר גלות. האמת היא שזה המון מקורות, יש לי איזה 5 דפים של מקורות על זה, אני אביא לכם את הפסוק הישיר, אבל הארי אמר שהיא לא יהיה לנו גלות, לא נצא מהארץ, כן? מכאן כבר לא נצא יותר. אפשר לפצוע אותנו, להכאיב לנו, אי אפשר לא להרוג אותנו ולא לסלק אותנו מכאן, כן? בסופו של דבר אנחנו כאן, לנצח, לגלות אחרונה. אבל מה? אומר הארי שיהיה גלות שקוראים לה ישמעאל, שהיא לא בדיוק גלות, כי אנחנו בארץ ישראל, אבל אנחנו סובלים מישמעאל. על זה עם ישראל אומר, לולי השם שהיה לנו, בקום עלינו אדם. מי זה האדם הזה? זה ישמעאל, שהוא נקרא פרא אדם. כן? כל האומות יש להם שמות של חיות, זה אריה, זה דוב, בספר דניאל. אז ישמעאל יש להם 2 צדדים, אחד של הפרא, אחד של האדם. אנחנו כרגע נפגשים בעיקר עם הפרא, לעתיד לבוא נפגש גם עם האדם שבהם, שהם יעשו תשובה. וזה הזמן שאנחנו נמצאים בו. הזמן הזה, לפי אגרא, זה אנחנו חווים בעצם את מלחמת גוג ומגוג. ואני אסביר את זה אבל, כי אגרא בעצם מנחם אותנו מאוד. אגרא, רק אני אגיד כמה מילים, הוא כתב את ספר כל התור, שזה הספר של הגאולה, כן, שהוא ממש מסביר מה יהיה בגאולה, והוא מסביר שם אחד לאחד, והדברים מרתקים, וממש ממש מדויק. אני מלמד את הספר הזה כל שנה, בתקופה של יום העצמאות, ביום הזיכרון, וזה פשוט מרתק איך הוא קלה, ואני אגיד לכם יותר מזה, הוא אפילו, אתם יודעים, הרבה גדולי ישראל ניסו לחשב את הקץ של הגאולה, באמת הרבה גדולי ישראל, כתוב לא לחשב את הקיצים, לא נתעסק בזה למה הם כן ניסו, אבל ניסו. הספר של הגרא הוא נקרא כל התור, כל התור נשמע בארצנו. אז הגרא היחיד שדייק והוא חישב את הקץ, וזה יצא בדיוק ב-1948 למניינם, כן, שנת תש"ח, הוא קיצור דייק בהכל. ואנחנו עכשיו נמצאים בתקופה שקוראים למשיח בן יוסף, של המלחמות נגד ישמעאל, ואחרינו תבוא התקופה בעצם הטובה של הנחת, אפשר לראות את זה כמו דוד שהוא נלחם מלחמות, ואז שלמה בונה את בית המקדש והוא בלי מלחמות, בלי דם על הידיים. אנחנו בדיוק במקום הזה. מה אומר הגרא? אני אצרף כאן את המצגת, ברשותכם.
אז הגר אומר, על קרני ראם, קרנף זה משיח, זה ברכה שניתנה ליוסף, הוא אומר שכל עיקרו של הפסוק הזה הוא על משיח בן יוסף, כביאור רבנו בעריכות על פסוק זה, כי משיח בן יוסף הוא בתור יד יהושע. כלומר, משיח בן יוסף הוא נחשב בקנת יהושע שכובש את הארץ. מלחמה להשם בעמלק מדור דור. קרני ראם עיקרם על מלחמת גוג ומגוג, המתחלקת לחלקים רבים. מה הוא אומר? ועכשיו הביא את המשל, אני אספר לכם את המשל. המשל מספר על מלך אחד שהבן שלו התחייב בסקילה, שזרקו עליו סלע. הבן לא יכול, האבא לא יכול שלא לעשות את זה, כי הוא לא יכול לא לעמוד בחוקים. מצד שני, הוא לא יכול לעשות את זה, כי זה הבן שלו. כן, הוא ירוג אותו. מה עושים? איך מצד אחד לא עוברים על החוק, מצד שני לא הורגים את הבן. והחוק הוא שצריך לזרוק עליו סלע. אומר המדרש, הוא חושב על פטנט ורעיון, והוא שובר את הסלע הגדול לחצץ. ואת החצץ זורק על הילד, ככה כל הסלע נזרק בסופו של דבר, אבל הבן לא מת מזה. בסדר? זה בדיוק אומר הגר על מלחמת גוג ומגוג, שמה שיהיה, היא מתחלקת בסופו של דבר להרבה חלקים קטנים, ולא תהיה מלחמה אחת גדולה. זה יש לפעמים אבן יותר גדולה, לפעמים יש אבן יותר קטנה, כן? אבל בסופו של דבר זה יתחלק לחלקים, ואז הוא אומר כאן, וכלל גדול, אתם רואים במודגש, שבכלל גדול הוא כל סבל וכל צער שישראל סובלים מגויים, אין הכלל ואין הפרט, ומכל שכן בעבודת קיבוץ גלויות, שזה מה שאנחנו היום מתקבצים לארץ ישראל, ממעטין ומנקים מהאיסורים של מלחמת גוג ומגוג. אשריהם בני ציון היקרים, העומדים בפרץ, נגד פראי אדם מבני הגר, כן, הוא כבר, אתם יודעים, הגר אומר את זה עוד שהיה בגלות, היינו 300 שנה, רק אחר כך קמה מדינת ישראל. אבל הוא כבר אומר את זה, שמובטח לנו, מובטח לנו, בהם עמים מנגח, ולשם הישוע. אז כלומר, אנחנו בטוח מנצחים, ואתה על במותמו תדרוך, זה מובטח לנו, אבל אנחנו יכולים להיפצע. ואז הוא אומר, שאם אנחנו רוצים לא ללכת בדרך היסורים, כמובן תמיד פתוחה דרך שהיא, להגיע לגאולה שלמה בלי איסורים, אז הוא אומר ש, איך הוא אומר כאן, וכל איסורי ארץ ישראל, סליחה, אני אקרא, וזאת הדרך, והתרופה היותר גדולה, ובטוחה, להקל, ואף להסיר את כל איסורי גוג ומגוג, וכל איסורי ארץ ישראל, תיקון המידות עם אנשי האמנה. כלומר, אם נקים אנשים, שהם אנשים פשוט טובים, לשמיים ולבריות, ככה אנחנו ניצלים. לא נחרבה ירושלים אלא שפסקו ממנה אנשי אמנה. אם אנחנו מחזירים אנשי אמנה, אנשים שאפשר לסמוך עליהם, להאמין בהם, אנשים טובים, אנחנו ניצלים בלי צרות. עד הצרות באות לעשות לנו משהו, הן לא באות רק כעונש, הן באות גם להחזיר אותנו למותר. ככה זה איסורים, גם במובן הפרטי, גם במובן של הכלל. אז אנחנו נמצאים בעצם בימים שנקראים אחרית הימים, אולי אנחנו עוד נזכה בעזרת השם לראות גם בטובה הגדולה, אבל כרגע אנחנו סובלים את גוג ומגוג. אגב, אתם יודעים שנגיד חמאס עכשיו נכנסו, בסדר נכנסו, מה הם חשבו שהם יכבשו את ארץ ישראל עם 250 אנשים, שולחים עם טרנינג? מה הם חשבו כאילו? נכון? כאילו זה לא ברור. אז אני אביא לכם עוד מדרש. אנחנו אומרים את זה בעלל, סבבוני כדבורים, דאחו כאש קוצים. גם זה נאמר לכם מלחמת גוג ומגוג ומגוג, שהם יהיו בבחינת דבורים. מה דבורה עושה? פוקצת אותך ומתה. כן? זה מה שהם עושים לנו. הם עושים פיגועים שהם מתאבדים בהם. או שהם ממש עם חומר נפץ, או שהם יודעים שנכנסים לארץ ישראל ויבוא הצבא ויהרוג אותם. כן? אז אנחנו סובים את זה, אז רק אני בא לנחם במובן הזה שלא נמות, כן, כי נחיה, אבל אנחנו כן יכולים להיפגע ולהיפצע וזה כואב, אבל אנחנו נשארים כאן ואנחנו בסופו של דבר נגדל וננצח. הלוואי ונצח לעבור את זה בלי איסורים בכלל, אבל גם שיש איסורים זה רק איסורים ואין לנו סכנה קיומית כעם. אני רוצה להראות לכם עוד מקור על התקופה שלנו, וזה מבעל התורים. בעל התורים זה רבי יעקב שכתב את ארבעת התורים, הבן של הראש, ויש לו גם פירוש של גימטריות קבלי כזה על התורה, והוא מביא שם דברים מאוד מעניינים, וכאן הוא אומר,
אם אתם תשימו לב, בפרשת תולדות, פרשה שלפני תולדות מסתיימת, שישמעאל על פני כל אחיו נפל. ואז כתוב, פרשת תולדות מתחילה, אלה תולדות יצחק. מה הוא אומר? הוא אומר שיש כאן רמז. שימו לב, אני קורא. על כל פני אחיו נפל, זה ישמעאל, וסמיך לה, ואלה תולדות יצחק, לומר לך, כשיפול ישמעאל באחרית הימים, אז יצמח בן דוד שהוא מתולדות יצחק. כאילו זה קם וזה נופל. אז היום אנחנו רואים עלייה מאוד מאוד גדולה של ישמעאל בעולם, כל העולם כל מיני סביבם, מדבר עליהם, כן יש להם איזשהו עלייה, אבל ברגע אנחנו בעצם באחרית הימים שהם עולים, אבל עוד מעט הם יפלו, העולם יהיה נגדם, אנחנו ננצח ויצמח בן דוד, שזו התקופה הטובה והרגועה של עם ישראל. עוד דבר שכותב בעל התורים, וזה גם מאוד מעניין, זה על שיש, דבר ראשון אומר, וקרא אתכם הרעה באחרית הימים, וקראת אתכם הרעה באחרית הימים, זה משה אומר בסוף ימיו, שהוא רואה שזה יקרה, אז באחרית הימים מה יהיה? הוא אומר, ראשי תיבות עולה בגימטריה גוג ומגוג. כלומר, אחרית הימים יהיה גוג ומגוג, אמרנו שזה מה שאנחנו חווים עכשיו, אז אנחנו באחרית הימים מהבחינה הזאת. ואז הוא שם לב לכאן לאיזשהו דיוק מאוד מעניין, המילה קראת, כתובה בתורה, כל התורה, כל התנ"ך, כתובה 4 פעמים. המילה קראת, בדיוק ככה, בניקוד הזה. והוא מציין כאן את הפעמים שזה כתוב. הפעם הראשונה, וקראת אתכם הרעה. 2, וקראת שמו ישמעאל. 3, וקראת שמו עמנואל, זה בספר ישעיהו. 4, וקראת ישועה חומותייך. זה 4 הפעמים שכתוב את המילה וקראת בתורה. ובעצם מה אנחנו לומדים מכאן? שוקראת אתכם הרעה, זה קשור בישמעאל, וקראת שמו ישמעאל. וישמעאל, למה הוא נקרא ישמעאל? בשביל שאנחנו נתפלל, שישמעאל את תפילתנו. ואם אנחנו נתפלל ונאמין בצדקת הדרך, אז יתקיים בנו שני הפסוקים הבאים. וקראת שמו עמנואל, כלומר אם אנחנו נגיד עמנו אל, מה יתקיים בנו? וקראת ישועה חומותייך. יהיה לנו שמירה על החומות. זה אומר שכל מה שישמעאל עושים לנו, זה בעצם להחזיר אותנו למוטב. לחזק אותנו בזהות שלנו, בצדקת הדרך שלנו, ובעזרת השם, ככל שזה יקרה יותר מהר, ניפטר מהצרות יותר מהר. אבל לשם זה הולך. בין אם זה ייקח מהר, בין אם זה יהיה לאט, לשם זה הולך. אז זה ככה כמה מקורות, יש הרבה מקורות, אבל זה כמה מקורות על התקופה בה אנחנו נמצאים, לתת פרופורציות, לתת איזושהי תמונה קצת יותר רחבה. ואשרינו, אתם יודעים, קראנו עכשיו בפרשה, אשריך ישראל, לא כתוב יעקב, כתוב ישראל, יעקב זה בגלות, ישראל זה בארץ ישראל, אשריך ישראל מכמוך עם נושה בהשם, שחרב גאוותיך, כן? כלומר שאנחנו מתגאים בשמירה של הקדוש ברוך הוא, ובסוף, ואתה על במותמות תדרוך. כל אנחנו נתחזק בזה, שאנחנו נאמין בצדקת הדרך שלנו, שאנחנו מושגחים והשם בצד שלנו, ואנחנו הצד הצודק והמוסרי, אז הדברים יתקדמו יותר מהר. עד כאן, בפן המחשבתי, ובפן האמוני של התקופה שבה אנחנו נמצאים. בסדר? וזה מה שבפן הרציונלי זה, שאנחנו פשוט חזקים יותר, המקרה הקשה הוא מאחורינו, שלא היינו מפוקסים, צריך להגיד את זה גם לילדים, ואנחנו נתמודד עם זה כמו שהתמודדנו עם כל המלחמות, גם עם זה אנחנו נתמודד, יש לנו את כל היכולות להתמודד, ולא רק שנתמודד, ייתכן שאנחנו נתחזק ונגדל מזה. כן, אין מבחינה, אין מבחינה של חיזוק הצבא, השטחים, ואין מבחינה של האישיות ושל עם ישראל ככלל, כן, עולמו הפנימי של עם ישראל גם יתחזק מזה. אנחנו רואים שכל מלחמה, אם נסתכל טוב, מה קרה אחריה, היו שינו בעם ישראל שבסופו של דבר הולכים לטובה. אז לפעמים זה תלוי מהקצב, אנחנו רואים שהעליות הן לא רק עליות למעלה, הם מישהו מהם לפעמים קצת ירידות, אבל הגרף הכללי, אנחנו תמיד בגרף של עלייה. כן? אנחנו אף פעם לא ממש יורדים אחורה, לא חוזרים ממש אחורה. אז זה חשוב להבין בפן המחשבתי ובפן האמוני. עד כאן, לפני שאני עובר לצד ה... פרקטי, שאלות.
נבדוק. צ'אט. יש לי שאלה, שומעים אותי? כן. אבל אולי יותר על הצד הפרקטי. רגע. בעצם, אנחנו בעצם יושבים כאן, אני חושבת שרובנו מבינים ומאמינים, אפילו לא בשכל, בלב, בעצמות, שכל מה שאתה אומר זה מה שנכון וזה מה שקיים וזו האמת. אבל איך מכאן אנחנו יכולים גם, חוץ מתפילות והרבה תפילות על זה, להשפיע על מקבלי החלטות שהם רואים אולי את הדברים אחרת. בעצם זה תלוי בהם, זה לא תלוי בנו. כי עכשיו למשל, אם יש לנו את ההזדמנות הזו שהקדוש ברוך הוא נתן לנו כדי להוציא אותם, יש לנו הזדמנות בעצם להילחם בהם ולחסל אותם, נכון? יש כאן הזדמנות בתור עם, אבל יש מקבלי החלטות. כן. צריך לדעת שמקבלי החלטות בסופו של דבר, אנחנו לא יכולים לבוא להם הרבה בטענות, במובן הזה שהם חווים את העם. כלומר, איפה שהעם נמצא, אם הם מרגישים שיש גושפנקה למלחמה והעם איתם, הם ילכו לזה יותר בקלות, אבל אם הם מרגישים שזה יפגע בהם והעם לא שם, אז הם לא שם. כלומר, יהיה לנו אולי מישהו שמוביל מאוד גדול, שזה משיח בן דוד, אבל עד אז זה די השתקפות של הכלל. בסדר? זה השתקפות של הכלל. בכל מקרה, אנחנו מתחזקים, כל אחד שהוא מתחזק, הוא משמעותי, כמו שאומרים בבחירות, כל קובע, כן? כלומר, אדם יגיד, מה אני אלך לבחירות? מה הקול שלי, של אדם אחד, הוא ישנה מפלגה כזאת או מפלגה אחרת? אם כל אחד יגיד כזה דבר, אז לא יהיה בחירות, או מפלגה אחת לא תעלה בגלל שאנשים שלה אמרו את זה. אנחנו מאמינים שכל אדם הוא משמעותי, כן? זה תפיצה כזאת. אז אנחנו עושים את שלנו, וכמו שאנחנו מתחזק, זה משפיע על העם, ואנחנו עושים את המהפכה השקטה. המהפכה השקטה זה המהפכה שקורית בשקט, שאנשים מתחזקים, מתחברים ליהדות, ובסוף פתאום רואים שנגיד בבחירות יש 64 מנדטים לצד הזה, נגיד. זה משתקף בכל מיני תהליכים שקורים. אז יש גם מהפכות שקטות, ואנחנו רוצים להתחזק ולהיות אנשים טובים יותר בכל תחום. בסדר? עכשיו, בוא נדבר קצת, אמרתי קצת מחשבתי, קצת אמוני, כי לאפשר לעצמנו להירגע, לראות את התמונה הגדולה. עכשיו אנחנו רוצים לדבר קצת יותר פרקטי, מה עושים. כשאנחנו בסטרס בעצם פוקדת אותנו הרבה אנרגיה, אבל אנחנו אין לנו מה לעשות איתנו למסך, נכון? עכשיו, אגב, יש הרבה אנשים, הרבה חיילים שמתגייסים, יותר נוח להם להתגייס מאשר לשבת בבית. אישם כאילו בעניינים, מאשר לשבת מהצד ולאכול את עצמך באיזשהו אופן. אז אסור לשבת מהצד, וכל אחד מאיתנו יכול לא לשבת מהצד. אנחנו צריכים לעשות משהו עם האנרגיה הזאת, לא להיות חסרי אונים. חוסר אונים הוא לא טוב לנפש שלנו. מה אנחנו יכולים לעשות? אז האמת היא שיש הרבה דברים לעשות. אנחנו יכולים לתרום דם. אנחנו יכולים לארח משפחות מהדרום. אנחנו יכולים לתרום. אנחנו יכולים לומר פרקי תהילים להצלחת עם ישראל, ואנחנו גם יכולים לעזור נפשית. תגידו, אנחנו לא מטפלים, גם מי שלא מטפל, איש לרעהו יאמר חזק, כן? יש, תמיד אפשר לעזור, אפילו שאני לא מושלם וגם אני מפחד, אתם לא צריכים להיות מושלמים ולא לפחד בכלל בשביל לעזור לכם, פשוט תגידו מילים מחזקות. כן, תרגיעו, תגידו להם, אנחנו כאן בשבילכם. אם אחד יהיה לשני, זה מצוין. יהיה לנו הרבה יותר טוב כאן, וגם האנרגיה שלכם תלך לכיוון טוב. ונגיד על זה עוד משהו. אנחנו בזמנים של מלחמה, ובזמן של מלחמה צריך לדבר חיובי. כאן זה לא הזמן לדבר שלילי ולחפש אשמים, אני רואה לפעמים הודעות שמחפשים אשמים וצינים וכאלו, זה לא זמן לזה. כן, זמן ועת לכל דבר, כמו שאומר קהלת, לכל זמן. אז זמן מלחמה זה זמן שצריך לחזק. חיילים שהולכים קדימה לא רוצים לראות הודעות שעם ישראל רב עם עצמו על דברים קטנים, זה לא מחזק אותם. אנחנו צריכים לחזק, ואני אספר לכם ששמתי לב משהו מאוד מעניין, על הרבי מלובביץ', יש עליו ספר מאוד מעניין שכתבו, קוראים לו ברגע האמת, כתבו אותו עיתונאים, שלושה עיתונאים, שמה שראו את השיח שלו עם אנשי הממשל, עם אלופים ועם ראשי ממשלה ונשיאים, יש אנשים שהיו מאוד מקורבים אליו, יש פחות, אז מה שרואים שם מעניין, שהוא כבר אומר נגיד לפרס, הוא מזהיר אותו מהמלחמות, הוא אומר לו, מה אתם עושים?
פעם אחת פרס אומר לו, בעזרת השם יהיה טוב. אז הרבי מלובביץ' אומר לו, לא הבנתי אותך, אני שואל אותך כאיש ביטחון, אתה עונה לי כרב, כן? כאילו אני שואל אותך, אני כאילו הפכתי להיות איש ביטחון, שואל מה אתם עושים ואתה עונה לי כרב, יהיה בסדר, יתהפכו היוצרות, ככה הוא אומר לו. אבל אתם צריכים לעשות פעולות, הם לא הקשיבו לו, ולא עשו פעולות, והוא התריע על מלחמת יום כיפור לפני, כל החבדניקים יודעים ששלוש שבועות או שבועיים לפני הוא כבר הוציא אותם לתפילות את הילדים, מפי עוללים עשה את העוז, להשבית אויב ומתנקם, לכן הוא הוציא את התינוקות להתפלל, אבל אחרי שהייתה מלחמה, הוא לא אמר, אמרתי לכם, הוא לא אמר את זה, הוא לא היה במקום הזה, הוא תמיד היה במקום המחזק, כשיש מלחמה צריך לחזק, כן, והוא חיזק ואמר אנשים יישאר בארץ ישראל, והמלחמה תיפסק ויהיה בסדר, והוא נתן עצות, וצריך לדעת שבזמן המלחמה אנחנו צריכים לעודד, ולכן עוד דרך שאתם יכולים להשפיע, זה להעביר מסרים מעודדים, דרך הקבוצות תפוצה שלכם, דרך הפייסבוק, זה גם דרך שאנחנו צריכים לפעול בה, להרים את הראש, זה גם כשאנחנו לא קמים, יש לנו דרכים בעצם לפעול נכון. אז זה לגבי לצאת מהקיבעון ולנצל את האנרגיה שבכל מקרה פוקדת אותנו לכיוונים חיוביים. עכשיו, לגבי ויסות. אני אתן לכם היום שני כלים, אחד דרך נשימות ושתיים דרך ארבע יסודות. דרך הנשימות, מה שאני ממליץ עליו זה 4-7-8. מה זה אומר? לוקחים אוויר דרך האף לבטן במשך 4 שניות, מחזיקים 7 שניות את האוויר בבטן, ואז מוציאים את האוויר במשך 8 שניות, תוך כדי שמשמיעים את הכל ויש, עושים ויש. אז 4-7-8, 4 נושמים, 7 מחזיקים את האוויר בבטן, למשך 8 שניות נושבים החוצה, עם הכל ויש, לאט לאט מוצאים. הסשן הזה, אם עושים אותו 4 פעמים, כבר אתם תהיו הרבה יותר רגועים. ואני ממליץ לכם על זה, ובמיוחד גם לקראת שינה, אם אנחנו רוצים לקראת שינה, לחזור על הנשימות. 4 פעמים זה כבר מרגישים אחרת, אתם יכולים להמשיך. אפשר להיכנס עם זה להרפיה עמוקה. אז זה נשימות. לגבי ילדים, ילדים צריך להביא להם משהו בדמיון, גם אתם תוכלו להשתמש בזה, הכי טוב להגיד להם, כשאתם נושמים, לוקחים אוויר עמוק, אתם מריחים פרח מאוד מאוד נעים, כן? ואתם נעים להריח, כשהם מוצאים את האוויר, תגידו להם, אתם מחבים נר שהוא קצת רחוק, בסדר? וגם אתם, אם אתם מרגישים שהנשימה נעתקת, עם הדמיון, שמריחים איזשהו פרח, אתם יכולים לדמיין פרח גן עדן, דמיינו כזה פרח, זה יפתח את הנשימה. אז חוזרים על זה כמה וכמה פעמים. אז זה נשימות, ועכשיו לגבי 4 יסודות. 4 יסודות זה בעצם אדמה, אש, אוויר ומים. אז בואו נתחיל במים. זה ממש לקחת מים, כוס מים, ולבלוע רוק. ולמה זה חשוב? כשאנחנו נכנסים לסטרס, המערכת העיכול שלנו מפסיקה לפעול. למה? היא אומרת, עכשיו הגיע הזמן לברוח. צריך שהאנרגיה לא תתרכז במערכת העיכול, היא צריך שהיא תתרכז במקומות אחרים. אז היא עוזבת את מערכת העיכול. וכשאנחנו שותים, אנחנו משדרים ההפך למערכת העיכול. כלומר, כשאנחנו משדרים לה, זה בסדר, אנחנו בזמנים טובים. כל אחד מאיתנו יודע שהוא נכנס ללחץ, פתאום יש שירותים, נכון? אנחנו מרוקנים הכל, אין תיאבון. זה בעצם סימנים של מערכת העיכול מתרוקנת, היא מפנה את כל המשקל בשביל שנוכל לברוח ולרוץ, ואנחנו רוצים להעביר למסר שהכל בסדר, כי באמת עכשיו אין לנו לאן לרוץ, נכון? אז אנחנו שותים מים או בולים רוק. תוך כדי שאנחנו שותים מים בולים רוק, אני אתן לכם עכשיו את התרגיל הזה בעמידה, אז אני אחריק קצת את המסך. תוך כדי שאנחנו לוקחים שלוק מים, אנחנו מפספים רגליים ומרגישים את האדמה, יסוד האדמה, קרקוע, אנחנו כאילו מתחברים לאדמה, מרגישים את היציבות, ומתחילים בתנועה, עשו תנועה כזאת, אתם יודעים, זה יסוד האש, אש היא אנרגיה, מהפכה תעשייתית, התנועה הזאת למה היא טובה? היא גמישה,
שאנחנו בסטרס, אנחנו נהיים ככה נוקשים, נכון? מגושמים. אני רוצה שאתם תעשו את זה ותחשבו שאתם גמישים כמו תמנון, הפוך. אנחנו עושים בדיוק הפוך מהסטרס, שותים מים, מרגישים את הקרקע, יוצאים מעולם המחשבה שהולך רחוק רחוק, אנחנו אומרים, רגע, אני כאן, כאן ועכשיו, מרגיש את רגל שמאל, רגל ימין בקרקע, ומתחיל לנוע, יסוד האש, כן, ולהרגיש גמיש, לדמיין גמישות. ותוך כדי שאני עושה את זה, יסוד האוויר, זה לנשום, לנשום דרך האף, נשימות עמוקות, ולהוציא. שימו לב, יש לנו את כל היסודות, אדמה, תנועה, אש, אוויר, נושם, ושאתם שותים מים מדי פעם, בולים רוק, ואתם יכולים להגיד לעצמכם, הנה רגליים בקרקע, ראש בשמיים, שם אוויר, גוף גמיש ומשוחרר. אחרי שאתם רואים את זה כמה פעמים, תוכלו להוסיף דיבורים טובים, כן? תוכלו להוסיף דיבורים טובים, להגיד, הכל בסדר, אני כאן ביישוב, כאן רגוע, אתה משתלט על עניינים, ולדבר עם עצמכם דיבור חיובי. שימו לב שאם אנחנו נעשה את זה, זה די פשוט, תכתבו לעצמכם את זה, זה פשוט מקיף את כל הרבדים שלנו. כן, אנחנו בעצם משתולטים במעשה, בתנועה, יש כמובן את ארבע יסודות, אבל כשאנחנו מתחילים לדבר, אנחנו מתחילים לדבר דברים חיוביים, שזה מאחורינו, אנחנו משתלטים, אנחנו עכשיו מנצחים, או כל דיבור חיובי שעולה לכם באותו רגע, אתם משתפים בתהליך גם את המחשבה והדיבור. ואז אנחנו בעצם לוקחים את כל האישיות שלנו למקום טוב. אנחנו לא משאירים את המחשבה שם, או את הדיבור במקום שלילי, או את המעשה, את הקיבעון. אנחנו רוצים לקחת את כל ההוויה שלנו, את הגוף, את המחשבה ואת הדיבור, למקום חיובי. אז אחרי שאנחנו באמת מבינים שהמצב הוא טוב יותר, הוא הולך ומשתפר, אנחנו פשוט מאפשרים לעצמנו לעשות את זה, וזה מה שאנחנו עושים. עושה את הרגילים הזה בנו, 1, נשימות, 4, 7, 8, שמוציאים את האוויר עם ויש, זה מתאים שאתם פסיביים, שאתם יושבים, שאתם רוצים לישון. התרגיל שהבאתי עכשיו, הוא מתאים שאתם מתמלאים באנרגיה, ואתם לא צריכים לישון, כן? ואולי לעבור ישר לישיבה, זה האנרגיה כאילו עדיין כלואה, אז אפשר לעמוד ולהסתובב, לזוז, אדמה, להרגיש את הרגליים, קרקוע, גמישות, לדמיין ממש שאנחנו גמישים כמו זה תמנון, לקחת אוויר, להגיד רגליים בקרקע, ראש בשמיים, לקחת אוויר, לשתות מים, ואחר כך אפשר להגיד לעצמנו גם דיבורים חיוביים, שמביאים לנו תחיצה שמקדמת אותנו. זה התרגילים שאני נותן לכם היום. האם יש שאלות על הטכניקות קודם? תודה רבה. בשמחה. שימו לב שאנחנו בעצם הפוך מהסטרס. הסטרס הוא עושה אותנו נוקשים, הוא חוסם לנו את האוויר, הוא מפסיק את מערכת העיכול, ואנחנו בעצם עושים בדיוק הכל הפוך. שותים, גמישים, מדברים ונושמים. בסדר? אנחנו לוקחים את כל הבעיה. תעשו את זה, תנסו את זה, גם לילדים אתם יכולים לעשות את זה. אמרנו, אתם יכולים לעשות להם גם פרח ונר, אבל חשוב מאוד להגיד לילדים את הסיטואציה, אולי הם ראו איזה סרטון, והם מבחינתם זה כל עולמם הסרטון הזה, כן? להגיד להם, זה עבר, צריך להשתלט על היישובים, אנחנו במתקפה, העולם בעדינו, אנחנו הרבה יותר חזקים, שלא נדבר על זה שיש לנו פצצת אטום שאם צריך מוצא אחרון, בסדר? אז הם רק פוצעים אותנו, מחייבים לנו, אבל זהו, זה לא יותר מזה. אנחנו בסופו של דבר נצא מכאן מחוזקים. אז תודה לכם על ההקשבה. אם מי שרוצה לשאול שאלה אישית, אני כאן, ותלמידים, בוגרי הקורס, להישאר, בבקשה. Thank you.